שלום לכם וערב טוב. אחרי לילה דרמטי במרוץ לנשיאות ארצות הברית נמשכת ספירת הקולות במדינה. כל זה לצד ערפל פוליטי לגבי התוצאות. ביידן מוביל כעת על הנשיא טראמפ בפער קטן. מדינות המפתח לא צפויות להכריז על זוכה במהלך היום. וכך נשמעו טראמפ וביידן בשעות האחרונות. You just take a look at all of these states that we've won tonight, and then you take a look at the kind of margins that we've won by, and all of a sudden, it's not like we're up 12 votes and we have 60% left. We won states, and all of a sudden, I said, what happened to the election? It's off. And we have all these announcers saying, what happened? And then they said, oh, because you know what happened? They knew they couldn't win. So they said, let's go to court. And did I predict this, Newt? Did I say this? I've been saying this from the day I heard they were going to send out tens of millions of ballots. I said exactly, because either they were going to win, or if they didn't win, they'll take us to court. So Florida was a tremendous victory, 377,000. Texas, as we said. Ohio. Think of this. Ohio, a tremendous state, a big state. I love Ohio. We won by 8.1%, 461,000. Think of it. Almost 500,000 votes. North Carolina, big victory with North Carolina. And so we won there. We lead by 76,000 votes with almost nothing left. And all of a sudden, everything just stopped. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. So our goal now is to ensure the integrity for the good of this nation. This is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want... כן, אז כך נשמע דונלד טראמפ היום בבוקר, ומצטרפת אלינו עכשיו טל היינריך, כתבתנו בניו יורק. שלום, ערב טוב. בוקר טוב, ליטל. כן, בוקר טוב אצלכם שם בניו יורק. הלכתם לישון בלי לדעת מי ניצח. אנחנו עוד לא יודעים מי ניצח בבחירות, אבל מפסידים גדולים כבר יש. כלי התקשורת והסוקרים. לגמרי, זה מה שאפשר לומר כרגע, ויש מעט מאוד אמון, אני יכולה לומר לך, בצד הרפובליקני, באופן שבו התקשורת מנתחת את הנתונים, בגלל שלאורך כל השנים האחרונות ראינו שהאמון בתקשורת הולך וקטן. כמו שאמרת בפתיח, המצב לא נראה מזהיר עבור קמפיין טראמפ במדינות קריטיות כמו מישיגן וויסקונסין, הקולות שממשיכים להיספר, זה הולך לקחת כנראה הרבה זמן, אבל המחוזות הקריטיים בתוך אותן מדינות, גם אם מסתכלים על המפה והרוב נראה אדום, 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 אז המרכזים העירוניים הגדולים יותר הם בסימן כחול וסימן דמוקרטי, והדפסים שצפויים להגיע גם מאוחר יותר בדואר, כמו מקום, כמו במדינת פנסילבניה למשל, ולהיספר לפי הכרעה של בית המשפט העליון, זה בעצם הצופים שיהיו יותר בסימן דמוקרטי. כמובן שכמו ששמענו את טראמפ, הקמפיין שלו מאוד מערער על המתודות האלה, לאורך כל הדרך הם אמרו את זה, מה שמדהים שאמרנו את זה גם מראש, שכל צד ממשיך לטפטף את המנטרה הזאת לאורך כל הדרך, שאם ההליך הוא קשר בלי רמאויות ובלי משחקים, אז הצד שלי מנצח, ואנחנו עדיין נמצאים בתרחיש הזה, כלומר... תנסי אבל באמת, טל, להסביר לנו למה עצרו את ספירת הקולות בבוקר שלנו, בלילה שלכם, הייתה שם איזו עצירת קולות מסוימת שטראמפ מאוד התרעם עליה. עבור הרפובליקנים זה בהחלט נראה חשוד. טראמפ אומר, המומנטום היה בצד שלי, פתאום הפסיקו לספור, קמנו, והנה יש עוד קולות לביידן. כלומר, מה קורה? אין לי תשובה בשבילך. כלומר, אנחנו בישראל רגילים שעובדים אל תוך הלילה, ולא יודעת, אולי היו עייפים, יכול להיות שזה מה שקורה. יש, קודם כל, הדפוסי הצבעה פה, הם שונים, כלומר, האופן שבו מצביעים, האופן שבו הקולות נספרים הם שונים. אנחנו נמצאים במה שנקרא גם Uncharted Territory, כלומר, מקום, טריטוריה שלא דרכנו בקודם בגלל הקורונה ובגלל דפוסי ההצבעה השונים. מה שכן צריך להסביר שהרפובליקנים כרגע מנסים, המסר שלהם זה כל חוקי.
צריך להיספר. המסר של הדמוקרטים זה כל קול צריך להיספר. כלומר, יש פה איזשהו טווח אפור, ולמה הטווח האפור זה קול חוקי? כי האופן שבו אנשים מצביעים פה הוא שונה. אני אתן לך דוגמה, במדינה כמו ניו יורק למשל, בן אדם לא צריך ללכת ולהראות תעודת זהות בקלפי לצורך העניין. יש חתימות שצריך לחתום והן צריכות להיות זהות לחתימות במערכת. אז מה שהרפובליקנים כרגע מנסים, בעצם מנסים לכוון עליו, זה ממש לבדוק כל טופס במקום קריטי, בזכוכית מגדלת. כן. האם החתימה תואמת, האם הברקוד בסדר, האם אין הצבעה כפולה, האם, את יודעת, כן, כל אז הדברים הקטנים האלה. כן, אז באמת, כרגע, אם אנחנו מסתכלים על המפה, יש יתרון קטן לביידן במישיגן, שם הוא מוביל, בינתיים הוא מוביל בשלוש מדינות שמקרבות אותו לניצחון. התמונה נראית לא טוב עבור הנשיא טראמפ. את צודקת לגמרי, ובכל זאת, את אומרת ניצחון, וגם אם זה ניצחון, כרגע זה לא משהו שאפשר לצאת בטופים ומחולות באף צד, גם לא בצד הדמוקרטי, כמובן שהשמחה שלהם נכון עכשיו היא מאופקת, גם סוכניות האימורים כרגע הולכות עם היתרון לטובת ביידן, אבל בוא נגיד שבמונחים של ישראל, כשאנחנו מסתכלים על המפה של הקולות כרגע ועל המצב בחברה האמריקנית, זו זעקה לממשלת אחדות, זו זעקה לרוטציה, זו זעקה להקשיב לצד השני, לדיאלוג, כלומר, דברים שאנחנו קצת מכירים מאצלנו. אם מסתכלים על הסנאט ועל בית הנבחרים, אז את יודעת, דווקא הרפובליקנים יכולים לרשום לעצמם הצלחות, כמו שזה נראה כרגע, הם כן ממשיכים להחזיק ברוב בסנאט, ובית הנבחרים מגדילים קצת את הכיסאות, את המקומות שלהם. ומה באמת טראמפ, איזה תרחיש צריך לקרות כרגע כדי שטראמפ ינצח? הוא צריך לנצח את מישיגן וויסקונסין? מישיגן וויסקונסין זה קריטי, יכול להיות הקמפיין שלו, אגב, ממש לפני כמה דקות, אם אני לא טועה, ערך איזושהי שיחת עדכון מצב, הם לא לקחו שום שאלות מעיתונאים, כך שהם בעצם רק תפתפו את המסר שלהם, שהם אגב גם אופטימיים במידה מסוימת לגבי נבדה ואריזונה. צריך לראות, לחכות ולראות, זה ממש שאנחנו נמצאים את יודעת, מין מערבולת כזו, אמריקה ממשיכה להיות מתוחה, דמוקרטים קצת יותר רגועים, הרפובליקנים זועמים, הם זועמים צריך לומר על דברים שידענו מראש שהם יזעמו עליהם, כלומר, זה דברים שמתלוננים עליהם לאורך כל הדרך, כאילו טראמפ, את יודעת, כמה פעמים שמענו אותו מתלונן על התפסים שיגיעו בדואר ויגיעו מאוחר וימשיכו להיספר, ורק נזכיר, שטופס שמגיע בדואר צריך שתהיה לו את החותמת עליו שהמצביע הצביע לפני יום הבחירות. ואלה דברים שרפובליקנים מתעקשים עליהם כרגע. בואו נבדוק את החותמות, בואו נראה שהטופס הזה לא, את יודעת, לא נשלח היום למשל. לכן טראמפ אמר, אתמול אני חושבת באחד המשפטים שלו היה, לא צריך לספור טופס שמגיע בארבע לפנות בוקר כבר אחרי יום הבחירות, כלומר, במובן הזה. כשיש לומר בפנסילבניה ונבדה, ככל הנראה, התוצאות לא יגיעו היום, נכון? בפנסילבניה בטוח לא יהיו תוצאות רשמיות היום. נתחיל עם זה, כי אנחנו יודעים שאפשר, אני חושבת, עד יום שישי, כלומר, שלושה ימים אחרי יום הבחירות, להמשיך ולספור את הקולות שיגיעו בדואר. אנחנו לא יודעים כמה כאלה, אגב, יגיעו. הערכה היא, לפי דפוסים שראינו במדינות אחרות, זה שהקולות שהגיעו מאוחר, שאנשים בעצם שהצביעו מוקדם מדברי בדואר, הם בסימן דמוקרטי. אי אפשר לצפות, את יודעת, גם אגב, פילדלפיה כרגע נספרת, הרפובליקנים מתלוננים שפילדלפיה זה מעוז רמאויות ומשחקים, באמת שאי אפשר לדעת, כלומר צריך לראות עד כמה הקרבות הקטנים האלה ייגררו, האם זה ילך באמת, את יודעת, לזירה המשפטית, האם יסתפקו בלפתוח שבע עיניים על כל טופס, כרגע באמת המצב די נזיל לכאן ולכאן, אבל נכון שדברים נוטים בכיוון של ג'ו ביידן. כן, מתח אצלכם שם לא פחות מאצלנו כאן בישראל, טל היינריך, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ומצטרפת אלינו כאן באולפן, אנה ראיבה ברסקי, כתבת מדינית פוליטית במעריב. שלום, ערב טוב. שלום לטלי, ערב טוב. האם ראש הממשלה נתניהו נערך ליום שאחרי, או לממשל ביידן, לצורך העניין? את יודעת, אני חושבת שעצם העובדה שנתניהו הגיב נגד רצונו לאכול של טראמפ בשיחה ההיא,
בחדר הסגלגל, ברגע שטראמפ הכניס עיתונאים כדי לבשר על הסכם שלום סודן, בין ישראל לסודן, כן. ההולך ונרקם ופונה בשידור חי בלייב לבנימין נתניהו שנמצא על הקו, בשאלה שבעצם הוא מתחיל את ראש הממשלה. כן. מה אתה אומר, ביבי, סליפי ג'ו, היה מביא לכם לישראל כזה הסכם, כאלה הסכמים, כאלה הישגים, מה אומר נתניהו הנזהר? והזהיר, כנראה מוכן... מתחמק באלגנטיות. ליום שאחרי טראמפ, הוא אומר, מבורך כל אמריקני שעוזר לישראל, שמסייע לישראל. מצד אחד, כשהאמת שכששמענו כאן בארץ את התשובה המושכלת, ובאמת החכמה ביותר של ראש ממשלת ישראל, אז באמת חשבנו, רבים חשבו, שנתניהו מוכן ליום שאחרי, וכנראה שהוא יודע לקרוא סקרים, או לא תמים, למרות שראינו גם במהלך הבחירות, וגם היום ראינו כל מיני ציטוטים מטעם בכירים בסביבת ראש הממשלה. כן. תמו 4 שנות פלא של טראמפ, וכן הלאה וכן הלאה, אבל אני חושבת שבאמת נתניהו לא נתפס, לא מוכן, מה שנקרא. כן. ובצורה די פרדוקסלית, אני חושבת שאם באמת, טוב, אנחנו עדיין באמצע, אנחנו לא בסוף המעשה, ומוקדם מדי באמת לקבוע שג'ו ביידן הולך להיכנס לבית הלבן, אבל בוא נניח באמת שאנחנו מתחשבים בדינמיקות, נכון לעכשיו? כן. אני חושבת שבאמת אם השלטון בארצות הברית מתחלף, הדמוקרטים נכנסים על הבית הלבן, זה משליך על כוונות אצלנו כאן בארץ, כוונות קודם כל של ראש הממשלה, להוביל לבחירות מוקדמות. יש אומרים אפילו בחודש דצמבר, לשבור כלים סביב עברת תקציב 21. יש אומרים בסדר, תחנה הבאה, שזה סביבות מרץ, שגידו לא, לא הצלחנו, זוכים לבחירות ביוני. נדמה לי שעם ביידן... נתניהו גם צריך לראות מה קורה קצת עם הקורונה, עם הנתונים מתאזנים, עם בנט בסקרים, קצת מחפש איזשהו איזון גם מהצד שלו. נכון, ברור שביידן, טראמפ, אינו מרכיב היחיד באמת שקובע, וכבר, יחד עם זאת, אני חושב שעם ג'ו ביידן הדמוקרטי בבית הלבן, נתניהו הרבה פחות ירצה עכשיו לפרק את החבילה עם בני גנץ, ונוח לו באמת להמשיך עם הממשלת אחדות רחבה מול הנשיא הדמוקרטי. הרי אנחנו זוכרים שמול אובמה הציג נתניהו בזמנו את הממשלה שכללה גם ציפי לבני למשל, ולפני כן גם אהוד ברק, והוא אמר לנשיא הדמוקרטי אז, הנה, בבקשה, זה לא ממשלה ימנית קיצונית אצלי יש פה בארץ, כן? שאנחנו באופן אוטומטי נגיד לא לכל יוזמת שלום של ארצות הברית, אלא יש ממשלה רחבה שיש גם אנשי שמאל, אנשי שמאל מרכז, כך שאנחנו בהחלט בני שיח ראויים לכל דבר. אני חושבת שבעניין זה גנץ, אכן, בוא נגיד ככה, הסיכויים של גנץ להגיע לרוטציה, אמנם הוא לא מאמין את זה בעצמו, אנחנו שמענו הרי את ההדלפות כן. מאותה ישיבת עשייה, שגנץ כבר השלים כמעט, כן, בשלב ההשלמה עם המצב שהוא לא כנראה ייכנס לרחוב בלפור, אבל לך ידידי, יכול להיות שעכשיו הפאזל קצת השתנה, ויש סיכוי שזה כן יקרה בנובמבר 2000. כן, איכשהו כחול אבל ממשיכים לאיים כל הזמן להציב אולטימטומים בהליכה לבחירות, לא ברור לגמרי למה יש להם כרגע אינטרס ללכת לבחירות, או לאיים בזה בכל מקרה עם, עם המצב שלהם בסקרים. תראי, אם שואלים חק מכחול לבן ממוצע, מה שנקרא, למרות שכל אחד באמת בדעתו, הרוב אומרים אנחנו לא רוצים להתאבד, לפחות עכשיו, לפחות לא על אי עברת תקציב, שברור הרי לכולם שכבר אי אפשר להעביר, פשוט טכנית, באמת הגענו למצב שאי אפשר להעביר טכנית תקציב 21, לכן אנחנו כבר עדים, אני חושבת, כמה ימים לסממני התרקחות מסוימת בכחול לבן, כבר אומרים בסדר, רק תראו לנו, לא שמים אולטימטום, כן? עם כן. תאריך מסוים, ברזל, אלא אומרים בסדר, תראו לנו שאתם רצינים, תראו לנו בעצם, תנו לנו רמש, אנחנו נתחיל לרדת מהעץ הזה, כן. ואנחנו מוכנים לרדת מהעץ הזה. אני חושבת שגם לגנץ יש גם שיקול הקשור לבחירות לארצות, בארצות הברית, באותה מידה בדיוק, הוא מבין הרי שהוא מייצג את המרכז. הם גם באיזשהו מקום נראה לי מחכים שביידן יזכה, כי זה ייתן עוד רוח גבית לשמאל מרכז, למפלגות השמאל מרכז כאן בישראל. נכון, אני חושבת שלגנץ בהחלט אין עניין רציני לפרק עכשיו את השותפות עם נתניהו ולבחירות, שאי אפשר לדעת אם בכלל לא יישאר בפוליטיקה הישראלית, ברור שלא יישאר באותה עמדה, עמדת כוח באמת, שהוא נמצא בה כרגע, כך שאני חושבת שכל האיומים כן. שאנחנו שומעים, זה חלק מהמשחק, כי בסופו של דבר צריך לשבר גם על הבית,
דייז. כן. אז בואי באמת, אנה, נדבר קצת על דברים שקרו היום בכנסת, אימות סביב סוגיית העלאת הכנסות בגין הפרת אותן הנחיות הקורונה. העשיות החרדיות נעמדות על הרגליים האחוריות ומתנגדות להעלאת הכנסות, והיום השר יולי אדלשטיין אומר, אתם משתפים פעולה עם עבריינים, למי שמתנגד למהלך הזה להעלאת הכנסות. גם סוג של משחק, שבמשחק הזה לכל אחד יש תפקיד משלו, כמו בכל מקום בפוליטיקה ובכל סיטואציה, גם כאן. בסופו של דבר, החרדים, המפלגות החרדיות, כבר הצליחו בדיכוח הזה סביב עלת הכנסות. כי הרי אנחנו ראינו מה הוחלט בסופו של דבר אתמול בוועדת השרים לענייני חקיקה. אין כנס של 25,000 שקל, אין כנס של 20,000 שקל, יש כנס שהוא די מתון, בואי נגיד, זה באמת מסבר את האוזן, כן, אלינו, כן, זה יותר גבוה עכשיו, 10,000 שקלים על הכל, הכנס האחיד, דרך אגב, האחידות של אותו כנס, זו בעצם הייתה יוזמה של אריה דרעי, כן. יושב ראש ש"ס, כך שכאן, גם כאן הוא יכול לסמן לו וי, בהחלט, מה שכן, זה לא הלך ולא באמת התקדם לקריאה הראשונה במליאת הכנסת, כצפוי, במקום זה הגיעו להבנות שקטות, מאחורי הקלעים, ראשי מפלגת סיעת יהדות התורה, יעקב ליצמן ומשה גפני, שקודם הם ייכנסו מתישהו ללשכתו של נתניהו, זה לא קרה אתמול. כן. מכל מיני סיבות, זה לא קרה גם היום, ושאלה טובה, מתי זה כן יקרה? אני דיברתי עם גורם בכיר ביהדות התורה, על רקע ההתקדמות בכנסת, כן. יש למד חקיקה, והוא אמר לי, תקשיב, הם יוכלו להם אוף דירקור, מה שנקרא. עכשיו, כשהתחלואה עדיין יחסית נמוכה, ואנחנו עדיין לא במצב של ערב חגי תשרי, וגם העניין הציבור בנהלות החרדית, כן, היא נמוכה יחסית, אז אין עניין למהר בעצם. אנחנו נחיה, בסופו של דבר אנחנו כן נחיה עם הכנס של 10,000 שקלים, רק לא עכשיו, אנחנו לא ממהרים לשום מקום, ברגע חס וחלילה שאנחנו נגיע לעלייה בתחלואה, למצב של סגר השלישי, למרות שאנחנו עוד לא סיימנו את הסגר השני, אז יכול להיות שאנחנו באמת לא נתנגד להמשך, להשלמת תהליכים. נכון לעכשיו, אנחנו פשוט רוצים קצת להנמיך את הלהבות ולהמשיך עם הכנס הקיים. כן, אנה ריבה ברסקי, כתבת מדינית מעריב, תודה רבה לך, תודה. תודה לטל. אנחנו ממשיכים עם פיגי מזג האוויר הסוער שפוקד את אזורנו משעות הבוקר וגרם להצפות גדולות באשדוד, שם שקעו כמה מכוניות במים, צוותי כיבוי וחילוץ הוזקו לבניין בעיר שבו מתבצע פרויקט תמ"א בשל דיווח על חשש לחייהם של דרי רחוב, 7 צוותי כיבוי וחילוץ כמו גם צוללנים ואנשי היחידה לחילוצים מיוחדים הוזעקו לזירה, ומצטרף אלינו עכשיו רשף אלקנה ביטון, מפקד משמרת בתחנת כבאות אשדוד. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב לכם. תמונת מצב שלך נכון לשעה זו באשדוד. כרגע, איך אומרים, הסערה חלפה, אבל זה לא מכניס לנו לשאננות. אנחנו ערוכים עם כוחות מתוגברים בתחנת אשדוד, כולל סיוע מחוזי. האירוע הגדול, אני יכול להגיד, הוא מאחורינו, אבל אני קצת מלומד דבר עם כל מה שקורה עם נושא השיטפונות. אנחנו מחכה לנו איזשהו פיק. אנחנו ערוכים מזוות 22:00 עד הבוקר לכל תרחיש שיבוא עלינו. טיפלתם אגב באירועים נוספים באזור חוץ מאשדוד? במרחב שלי כרגע אנחנו התעסקנו באשדוד בגלל כמות משקעים שהייתה בפרק זמן יחסית קצר. בעצם נתנו מענה ל-24 אירועים, אירועים משולבים, אם זה פתיחת מעליות כתוצאה מהפסקות חשמל, הצפות של רכבים שנתקעו בצמתים, וכמובן, האירוע במרתף, במקלט ש... כן, אנחנו רואים באמת את התמונות עכשיו מקניון לב אשדוד שהוא צף היום. מה באמת אתם עושים כשאתם מגיעים למקום כזה שהוא מוצף? מגיעים עם השאבות? איך זה עובד בפועל? חשוב לציין את האופרציה שיש לנו עם בעצם עם הרשות פה, עם אשדוד. התפקוד פה הוא משהו שנבנה לאורך שנים מבחינת אמצעים שאנחנו לוקחים מהן, משתמשים כאילו איתם ביחד, וכמובן יש את כל הציוד שאיבה וציוד חילוץ שברשות הכבאות, שאנחנו משתמשים בו בשעת הצורך, ובאירועים מורכבים כאלה אנחנו בעצם יודעים לחלק את הגזרות ולהעריך את הנזקים, על מנת לתת ולצמצם את הפערים מבחינת הנזקים שאנחנו רוצים למנוע אותם. ספר לנו באיזה הקשרים השתמשתם שם בצוללנים, כי הבנו שהגיעו גם צוללנים לסייע שם בחיפושים. נכון, בגלל הפקות לקחים של אירועי עבר שקרו בארץ בעקבות הצפות, גייסנו את יחידת להבה לטובת האירוע.
עשינו איזושהי הערכת מצב, והבנו בגלל הרבה, במרתף עצמו, שהוא בבניין בהתהוות, יש הרבה קורות תמך, והצוללן שאמור להיכנס למים אחורים, הוא בעצם מסכן את עצמו. אז מנענו את הכניסה של הצוללנים, הבאנו משאבות מאוד מאוד מיוחדות וחזקות, שיש להם יכולת עדיפת מים בכמות גבוהה. ככה הצלחנו להשתלט על הכמות של המים שהייתה בתוך המרתף, הוצאנו את המים החוצה, וישר נכנסנו עם כוחות מיוחדים וציוד מיוחד על מנת לאתר לכודים. לשמחתנו לא מצאנו כלום. כן. וככה גם השתלטנו על האירוע. אז אני באמת חייבת לשאול אותך אם הייתה איזושהי הערכות מצדכם, אם קיבלתם איזשהן הנחיות של העירייה, כי אנחנו רואים את התמונות הללו שנה אחר שנה, גם בשנה שעברה, איך שהתחיל הגשם, ראינו הצפות כאלה ולכודים בבניינים. הייתה איזושהי הערכות מצדכם, הערכתם שתרחישים כאלה יגיעו? בהחלט. תחנת אשדוד והרשות עצמה היא נערכת מספר חודשים לפני מזג אוויר קיצון, בכלל לפני החורף, יש לנו ערכות חורף. אנחנו נערכים עם עיבוי כוחות, ונערכים עם ציוד, נערכים בכל מה שקשור למתן מענה לאירועים כאלה. כמובן הרשות מסייעת, יש פה המון סיוע הדדי ומידע הדדי אחד עם השני, ואנחנו יודעים עם כל, איפה, עם כל האזורים באשדוד, איפה הנקודות תורפה, איפה אנחנו צריכים לתת דגש לדברים האלה, וכמובן יודעים להגיב בהתאם. רשף אלקנה ביטון, תמשיכו עם העבודה החשובה הזו. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה וערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לפני שנמשיך, הערב בעשר וחצי עדן הראל מארחת את הזמרת נרקיס בתוכניתה, ברעיון מרגש אחד, אחת על אחת. בואו נראה קטע. חייתי, חייתי, ואף אחד לא היה יכול לעלות עליי שאני בת למושב דתי, שאני מבית, כאילו, זה לא. זה היה תמונה אחרת לגמרי. ואז מה קרה? איפה הסיבוב בחזרה? זהו, אמרתי, הכל פתאום קרה, מאוד, מאוד מהר. כאילו במקרה התחלתי להקליט אלבום, במקרה נכנסתי ללימודי משחק, הכל כאילו במקרה. מסיבות וחברים ודירה, ועברתי לפלורנטין, שזה עוד יותר כאילו לנגנים ולמשחקנים. עד שמשהו כזה קצת הקדיש את השיעה מבחינתי. ואני זוכרת ש... אני אומרת לך, כל מי שבפלורנטין חוזר בתשובה. פלורנטין זהו, שם... כן, פלורנטין זה הקטע, אשכרה. אז ישבתי בפלורנטין איזה ערב אחד, ופתאום התחלתי להגיד ברכת המזון. אחרי מלא זמן ש... סתם, פתאום. סתם, סתם, סתם. מתה על הסתם הזה. כן, כאילו... פתאום התחלתי להתחבר ל... פתאום הלב שלי, ואני ישר, אני חובה ומרגישה המון על הוואן. אין אצלי כאילו פילטרים בדרך. הרגשתי איזושהי התעוררות, והרגשתי שרגע, אני צריכה שנייה פוסט מהכל. אוקיי, גם אני מפלורנטין, מה זה אומר עליי? אנחנו, אז זה היום בעשר וחצי בלילה, אנחנו עוברים לעניין הבא, קבינט הקורונה התכנס היום לדיון נוסף, לקראת ההכרעה אם ישראל תמשיך לשלב השלישי, בהסרת הסגר, או שתשאיר את חנויות הרחוב סגורות. עמדת משרד הבריאות היא שאסור לאפשר כל פתיחה נוספת לאור תמונת התחלואה. רן רזניק, פרשן הבריאות הבכיר של ישראל היום, שלום, ערב טוב. היי, ליטל, ערב טוב. אז עדיין לא ברור אם השלב השלישי ביציאה מהסגר יתממש במלואו, כולל פתיחת קניונים והשבת תלמידי כיתות י' י' ב' לבתי הספר. מבחינת משרד הבריאות, אסור ביום ראשון הקרוב לפתוח עוד, לא את החינוך, לא את המסחר, לא את המשק. משרד הבריאות רוצה להמשיך עם הקו שהוא החליט עליו או הציע אותו, מראש שכל שינוי והתקדמות יהיו פעם בשבועיים, כלומר לא בראשון הקרוב, בראשון אחריו. חלק משרי הממשלה, שר האוצר בראשם, שר האוצר חץ, לוחצים שהחנויות ברחובות, לא להבדיל מהקניונים, כן, ייפתחו כבר בראשון הקרוב. יש לחץ גדול מאוד, זה תמיד גם עניין פוליטי. גנץ, ראש הממשלה החילופי, המליץ בקבינט שיפתחו חנויות הרחוב בערים ירוקות, ושיהיה סגר או ימשיך הסגר, או יוחמר הסגר בערים ואזורים אדומים. אדומים. כשמהצד השני, רן, השר אדלשטיין אומר היום בקבינט, אנחנו לא עומדים בקריטריונים לפתיחת המסחר, כל פתיחה תוביל אותנו לסגר שלישי.
נכון, זה בדיוק מה שמזהיר היום שר הבריאות אדלשטיין, וגם פרופסור רוני גמזו, ממונה הקורונה, מסביר שמקדם ההדבקה, או המספר שמראה על, על העוצמה וההתפשטות של מגיפה, הוא נמוך, הוא נמוך כפי שחשבו, אבל הוא מתחיל לעלות מחדש, ובחלק מהאזורים ובחלק מהיישובים ובחלק מהאוכלוסיות, בעיקר האוכלוסייה הערבית, הוא גבוה, הוא גבוה מאחד, שזה נתון שאם הוא היה בכל המדינה לא היה מאפשר שום פתיחה כלשהי, אלא אם כבר חזרה אחורה, וכל זה מסוכן. עוד עניין, פרופסור גמזו מציע, במסגרת מאבק הקורונה, לאסור על כניסת ישראלים ליהודה ושומרון, לשטחים אם תרצי, ליהודה ושומרון, וזה נוגע בעיקר לאותם יישובים שקרובים לגבול, ושאוכלוסייה ערבית ישראלית עוברת לצד של יהודה ושומרון, כי שם אין הקפדה או אין בכלל הוראות קורונה שדומות לישראל. כן, הוא אגב מציע היום עוד משהו, נותן איזושהי הצעה לממשלה לבדוק את הדרך שבה האזרחים עוטים מסכות באמצעות מצלמות רחוב, ונתניהו אומר שהוא ישקול את ההצעה הזו. נכון, אחת הדרכים המרכזיות לפי משרד הבריאות, לפי רשויות הבריאות, לפי ארגון הבריאות העולמי, אחת הדרכים לצמצם את ההידבקות והתפשטות המגיפה, אחת הדרכים היא עטיית או חבישת מסכות, וזה אכן ההצעה שתעזור באכיפה וגם בהתראה סביב החובה הזו. כן, כשצריך לומר, אם אנחנו מסתכלים על, על המספרים, יש עלייה קלה בנתוני התחלואה. מאז אתמול הובחנו 831 חולים חדשים. זה אומר שהחזרה ללימודים עוד לא יצרה כאוס, כמו אחרי הסגר הראשון, אם אתה זוכר. תלוי איך מסתכלים על זה. זה אומר שהיא לא יצרה עוד כאוס. עוד הנתונים של החזרה ללימודים של כיתות א' עד ד' השבוע עוד לא קיימים. עוד לא רואים אותם. כן. אבל כן, דווקא אם אני אמשיך את מה שאת אומרת לי, טל, אז כן רואים פתאום מגמה שאני מקווה שלא תואץ, של עלייה, מתונה, איטית, אבל של עלייה. אם תרצי, עלייה מחודשת בהידבקויות, כי כבר היינו כמה ימים בנתונים יותר נמוכים, וכל הנתונים האלה מדהיגים מאוד את משרד הבריאות. הם אומרים, זה עלול להאיץ את פשטות המגפה, ואולי להביא אותנו חלילה לסגר שלישי. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. היום ניסיון פיגוע בשומרון, מחבל ירה לעבר חיילים סמוך לשכם ונורה למוות. קובי פינקלר, פרשננו לענייני ביטחון, אתה עם הפרטים? כל דבר, הם ניסו, אותו מחבל ניסה לבצע פיגוע כלפי חיילי צה"ל. להזכיר את הפרטים, סמוך לשעה 11 לפני הצהריים, יוצא מחבל משכם, איש או מחבל בעל אישור של שירותי הביטחון הפלסטינאים, להם הוא שוייך, ולכן האקדח נמצא ברשותו. הוא נוסע ברכבו עם ציוד האקדח ועוד ציוד נוסף שלא לפרט עליו כרגע, מגיע לכיוון הכיכר המרכזית של החטיבה המרחבית שומרון, שולף את האקדח שלו ומתחיל לירות לעבר החיילים. אלא שאז נמצאים במקום חיילים בגדוד ברק של חטיבת גולני, פועלים בצורה מהירה ביותר, מנטרלים את המחבל, והנה שמענו אחר הצהריים את מפקד החטיבה המרחבית, אלוף משנה רועי צבאי. ואנחנו אחרי ניסיון פיגוע בנקודה שנקראת כיכר החטיבה. מאחוריי ניתן לראות את העיר שכם, רכב עם המחבל מגיע מכיוון העיר, פונה שמאלה בכיכר, ומבצע ירי לכיוון העמדה. מפקד הכוח מגיב מהר מאוד, דורך את הנשק. מיד לאחר מכן שני הלוחמים שנמצאים בטרמפיאדה מזהים את האירוע, מגיעים בריצה מהירה ומצטרפים גם לאירוע, מבצעים ירי לכיוון המחבל. המחבל משיב במספר כדורים, הכוח מנטרל אותו. כן, ערנות סי של החיילים שם. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. בית המשפט בבאר שבע דחה היום את עתירתו של יגאל עמיר, רוצח ראש הממשלה יצחק רבין, זכרונו לברכה, שביקש לצאת לחופשה מיוחדת לחגיגת בר המצווה של בנו ביום שישי הקרוב. עמיר הגיש את העתירה לאחר שפיקוד בית הסוהר אשל שבו הוא כלוא דחה את הבקשה שהוגשה במהלך חודש ספטמבר, לאחר שזו עברה לבחינת גורמי המודיעין והביטחון הרלוונטיים.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם שיגעון חודש הקניות ברשת, והאם יש יותר מבצעים ברשת כשאנשים בבית וקונים פחות בחוץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו כלכלה. השכר הממוצע בחודש אוגוסט, כך על פי הבדיקה, עלה באופן משמעותי יחסית לתקופה המקבילה בשנה שעברה, כשהסיבה העיקרית לכך היא פיטורים והוצאה לחל"ת של עובדים ששכרם נמוך. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אנחנו עם הדיווח שלך בעניין הזה. כן, אז השכר הממוצע במשק היום עומד על 11,500 שקלים בקירוב, כאשר הפערים מאוד רחבים. אם אנחנו מדברים על עובדי מו"פ שמשתכרים כמעט 29,000 שקלים, עובדי הייטק 25,000 שקלים בממוצע, ועובדי שירותי אוכל ואירוח שמשתכרים קרוב לשכר מינימום. מה שקורה בתקופות האלה, כמובן, המפוטרים הראשונים, לא יודעים כמובן, אבל המפוטרים הראשונים הם בעלי השכר הנמוך יותר, המנהלים בדרך כלל נשארים, עובדי הייטק ממשיכים לעבוד, אבל העובדים של השירותים הבסיסיים מפוטרים או יוצאים לחל"ת, ולכן הממוצע של השכר עולה. צריך להגיד גם שברגע שהסגר נגמר ויש הקלות, יותר הקלות, אז השכר הממוצע יורד. בתקופה המשוגעת שלנו, אפשר להגיד ששכר הממוצע מתנהג כמו, כמעט כמו מניות בבורסה. כן, מעניין, מעניין. גם הקיצוץ בשכר הח"כים והשרים תקוע. כן, זה תקוע בגלל כל המריבות בין הליכוד וכחול לבן. צריך להגיד שבגלל שהשכר הממוצע כרגע גבוה משמעותית מסיבות לא טבעיות, בגלל שבעלי השכר הנמוך פוטרו או הוצאו לחל"ת, אז שכר הח"כים, השרים, שצמוד לשכר ממוצע במשק, בעצם אמור לעלות בצורה משמעותית הרבה יותר מהרגיל. זה מעורר כמובן תרעומת. אם אנחנו אגב נהיה בסגר בדצמבר, זה יעלה עוד יותר, או אם יהיו החמרות, השכר הממוצע יעלה עוד יותר וככה יקבע השכר שלהם. צריך להגיד שיש פה בעיה, כחול לבן מונעים בעצם כל חקיקה חדשה עד שהם לא יקבלו את המינויים שהם רוצים, כולל מינוי מנכ״ל משרד המשפטים, שהוא מאוד בעייתי כי הוא יושב בוועדה לבחירת שופטים. צריך להגיד שחברי כנסת כמו שלמה קראי מהליכוד פונה ליושב ראש ועדת הכספים היום ואומר לו, תפעיל את סמכותך ותקפיא את שכר הח"כים והשרים, לפחות את ההעלאה. כן. יש פה שתי מדרגות כמובן, אחת הקפאת ההעלאה, שתיים הורדה של הפחתה של 10%, כפי שרצו לעשות בהצעת החוק, שכרגע תקועה. כן, כשחלק מהח"כים כבר הודיע שהוא מסרב לקבל את ההעלאה הזו. עניין נוסף איתך, כולנו רואים או חשים בכל מקרה ירידה בהוצאות מאז שהקורונה פרצה לחיינו, ועכשיו אנחנו רואים בבדיקה שיש ירידה של 7% בהוצאות בכרטיסי אשראי של הישראלים לעומת שנה שעברה. זה אומר שהציבור באמת מצמצם הוצאות. כן, צריך להגיד שממוצע ההוצאה של בכרטיסי אשראי הולך ויורד ככל שהתקופה הזאת מתמשכת. צריך להגיד שההוצאות היחידות שעולות בכרטיסי אשראי הן הוצאות המזון, שעולות אגב בעיקר בסגרים. ההוצאות שנשארות מאוזנות הן הוצאות הבריאות, תרופות וכולי. שאר ההוצאות כמעט אפשר להגיד בירידה מתמדת, כמובן שברגע שהסגר נגמר, אז יש עלייה קטנה, אבל מיד אחר כך ירידה נוספת. בנק ישראל גם עומד על זה בסקירה שלו היום, אבל מציין שברגע שיהיו הקלות משמעותיות, הצריכה הפרטית, גם באמצעות כרטיסי אשראי, גם באמצעים אחרים, תחזור. צריך להגיד גם שיש פחות הוצאות של מזומן, יש יותר קניות דרך האינטרנט. כן. אנשים מתחילים אולי להתרגל לעובדה שהחנויות סגורות, לקנות יותר דרך האינטרנט. זה לרעת החנויות, אגב, לרעת הסוחרים, כי ככל שההרגל הזה ישתרש, יתקשו יותר הסוחרים בחנויות ובקניונים לחזור למה שהיו רגילים, למחזורי המכירות שלהם. כן, הישראלים באמת מתרגלים, הישראלים גם מתרגלים לצרוך פחות, כלומר, הם מתרגלים לצרוך פחות, ואז אחר כך שכבר כל החנויות נפתחות, יש פחות לצרוך פחות קונים. ולצרוך ברשת גם. וגם לצרוך ברשת. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. כן. תודה. תודה רבה.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם האירוע העולמי, אירוע הפרשת החלה העולמי, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מחר יערך אירוע הפרשת חלה עולמי, למעשה אירוע שמזמין נשים בכל העולם להפריש חלה ביום אחד ספציפי. איך הוא יראה השנה בצל הקורונה לא ברור, אבל בואו נראה קטע מאיך הוא נראה בשנים עברו. הנה. Can you imagine thousands of women all over the world preparing for Shabbat, making their challah? What I love about challah is the fact that when I make it, my children come and help me do it with me, and that we bring this incredible smell and energy into the home. Every week, as I make my challah, I'm inspired by the blessing that we will make at our Friday night tables, when we will eat the delicious result of our efforts. Baking challah is such a great way to nourish yourself and your family physically, while connecting spiritually to a very holy and meaningful ritual. My son helps me make the challah every week, and we enjoy kneading it, and then we enjoy eating it. על המסר למסר, מאונו, היא מקונקטו כל מאלמה, כל מפמיליה, כל השם, היא כל תודה השמוכרת גם. Looking forward to sharing with all of you our challah make. Fifth of November, and remember, around the world, in just 24 hours, with lots of bracha and simcha. כן, תתפללו על מה שצריך, וזה קורה ממש מחר, מוזמנים להצטרף למצווה הזו. אנחנו חוזרים עכשיו למה שקורה בארצות הברית, למתח המאוד גדול שם, ומצטרף אלינו ג'ו זבולוני, איש עסקים, מושיעת פייסבוק. שלום, ערב טוב, ג'ו. ערב טוב, ניטל, מה שלומר? אני בסדר גמור, הצלחת לישון הלילה? לא. אתה גם חש מרומה כמו רוב תושבי ארצות הברית עם תחזיות הסקרים שצפו ניצחון בפער של ביידן? לא ציפינו אחרת. תראי, ליטל, כבר חודשים שהדמוקרטים כל פעם תופסים אותם בכל מיני מזימות כאלה, בכל מיני תחבולות כאלה. כאן בבראוורד קאונטי לפני 4-5 ימים תפסו עשרות של מעטפות של אנשים מתים שבחרו, ובחרו כולם כמובן למפלגה הדמוקרטית. יש חקירה כרגע, זה תיק פלילי כמובן. כמו כן בפילדלפיה, זה עיר שידועה בזיופים האלה, פתחו מעטפות, ראו מעטפות שרשמו עליהם טראמפ, זרקו אותם לזבל. קופסאות שלמות, ארגזים שלמים שהגיעו מהצבא האמריקני, מעטפות של חיילים וחיילות שמשרתים מחוץ לגבולות ארצות הברית שהגיעו לכאן, מצאו אותם באיזה פח זבל, כן? אלה דברים ידועים. כן. והנשיא טראמפ רוצה להגן על הדמוקרטיה שלנו, הוא רוצה להגן על הבחירה שלי והבחירה של עוד 120 או 130 מיליון אמריקנים. אז מה באמת אתה חושב, ג'ו, על העובדה שהנשיא טראמפ יצא באיזשהו נאום ניצחון לפני ש... הוכרז הניצחון, ראינו גם את NBC מורידים או חותכים באמצע את הנאום שלו, כי מבחינתם מדובר בפייק ניוז. NBC אומר שזה פייק ניוז. אז אלה שאחראים להפיץ פייק ניוז, הם יודעים הכי טוב מה זה פייק ניוז. אז אני לא מתייחס לזה בכלל. מה שאני מתייחס כרגע זה הנשיא טראמפ רוצה פשוט מאוד שכולם יצייתו לחוק. החוק אומר דבר פשוט מאוד. כשהמעטפה מגיעה, היא מגיעה עד שעה מסוימת, בכל מדינה זה משהו שונה. יש מדינות שזה 7 בערב, יש מדינות שזה 6, ויש מדינות שזה 8 בערב. זהו. אם מעטפה מגיעה ב-10 בלילה, לא סופרים אותה. אם מעטפה מגיעה יום למחרת, שבועיים אחר כך, שזה מה שבעצם הדמוקרטים רוצים לעשות, הוא אמר, "Absolutely not. אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו לא נסכים לזה, ואם צריך להילחם בזה, בבית המשפט העליון כאן, שזה הסופרים קורט, הוא יעשה את זה." עכשיו, בואי לא נשכח מי זה דונלד טראמפ. אוקיי, בשלוש שנים האחרונות, הדמוקרטים צלבו אותו, רדפו אותו, המציאו עליו עלילות שקר על רוסיה, על קשרים שלא היו ושום דבר שלא היה ולא נברא, כן? ובזבזו מאות מיליוני דולרים מכספי המסים, מיליארדים של דולרים, אני חושב, מכספי משלם המסים, סליחה. והוא נלחם.
הנשיא שלנו יודע להילחם. הנשיא שלנו יודע לנצח. כשאגב, במובן הזה, אגב, במובן הזה, גם אם דיברנו על פייק ניוז, באיזשהו מקום, אנשים שמצביעים לטראמפ, מצביעים נגד שלטון האליטות, נגד הפייק ניוז, כל מה שטראמפ מייצג, כל מה שטראמפ נלחם בו, למעשה האנשים הללו מרגישים שהוא מייצג אותם במאבק הזה, אולי יותר מי שמצביעים לטיפול שלו בקורונה, לצורך העניין. נכון, ליטל, את נגעת בדיוק בנקודה כאן, כי כל האג'נדה, כל הפלטפורמה של כל המצב בחירות בעצם של הנשיא טראמפ זה לייבש את הביצה, וזה בדיוק הביצה שהוא מדבר עליה. כמו שבישראל קוראים לזה שלטון פקידים או משהו דומה, כן? אבל כאן הוא פשוט רוצה לשים לזה סוף. כל הפייק ניוז הזה, כל התקשורת שמגנה על ג'ו ביידן שמכר את אמריקה לסינים, מכר את אמריקה לאוקראינים ולרוסים, הבן שלו לקח מיליונים, על גבי מיליונים של דולרים, חתם עסקאות לחברות בתור מייצג שלהם, של מיליארדים של דולרים, עסקאות אנרגיה עם כל מיני חברות כאלה ואחרות, הלפטאפ שלו נמצא, מי שמצא את הלפטאפ העביר את זה ל-FBI, כרגע כל האימיילים שם מוכיחים, כן, שחור על גבי לבן, את כל המרמה והפרת אמונים שאבא שלו היה מעורב בהם ביחד איתו וביחד עם אחיו. אבל זה מה שהמפלגה הדמוקרטית היום מייצגת. היא מייצגת כאן את המרמה הזאת, את ההפרת האמונים הזאת, כן? את הפשעים האלה. מה שאת רואה פה זה רק ההתחלה של מה שהולך לקרות כאן. הנשיא טראמפ מוכן לגשת לבית המשפט שם, לא לשכוח. יש לנו 6 שופטים רפובליקנים, יש לנו 3 שופטים שם שהם דמוקרטים. זה החוק כאן, זה החוקה, זה מה שיש. אז זה מאוד מעניין, כי ממש עכשיו אנחנו רואים בטוויטר, מעלים ציוץ לגבי מישיגן, שאומר ש100% מהקולות החדשים, 128,000 קולות, 100% מהם הולכים לביידן במישיגן, ואני חושבת שהדבר הזה באמת צריך לעלות נורה אדומה לנשיא דונלד טראמפ, שזעק על הדבר הזה כבר אתמול בלילה אצלכם שם בארצות הברית. אבל אני באמת רוצה לשאול אותך, ג'ו, אריזונה כרגע נראה שהולכת עם ביידן, כנראה גם נבדה, מישיגן, יתרון זעום לביידן, גם ג'ורג'יה, וויסקונסין, בהישג יד. אתה חושש מהרגע שבו אתה כאוהד טראמפ תמצא את עצמך בעוד יום-יומיים עם ממשל אחר? לא, אני לא חושב שזה יקרה, כי אני אסביר לך מתמטיקה מאוד פשוטה. כרגע טראמפ עומד על 213, יש לו את ג'ורג'יה ונורת' קרוליינה, זה ברור לכולם, כן, שזה עוד 31. כל מה שהוא צריך כרגע זה את פנסילבניה, ונגמר. גמרנו את כל הסרט הזה. לא צריך לחשוב על זה יותר. בפנסילבניה, אל תשכחי, אנחנו היינו 700,000, אני לא יודע למה צמצמו את זה כרגע, לא להר, 700,000 זה פער עצום. כל המעטפות שנשארו שם, זה רובה מאזורים פרברים כאלה, שהם לא ערים מרכזיות, שזה מעוז השמאל. כן. זה מקומות של ימין. אז כל ההיגיון אומר שזה הולך לנשיא טראמפ. הוא רוצה פשוט מאוד להגן על על הדמוקרטיה ולהגן על ההגינות כאן. זה הכל. אנחנו לא מחפשים להרוויח משהו. אנחנו לא מחפשים להרוויח משהו לא ביושר. כן, אז בוא באמת נעבור לשמוע דברים שאומר ג'ו ביידן בבוקר שלנו, בלילה שלכם. הנה. הוא יצא מהבייסמן. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote, it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted. Look, you know, we could know the results as early as tomorrow morning, but it may take a little longer. As I've said all along, it's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. But I'm optimistic about this outcome. כן, רואים את השינויים בגישות בין מועמד אחד שמכריז שהוא כבר ניצח, והשני שאומר בוא נחכה לתום הספירה. אתה מודאג מהעובדה שעשו מין עצירה כזאת בספירת הקולות? כמה דברים. קודם כל, אני רוצה לשאול את סליפי ג'ו, איפה המסכה שלך? כי כל הבחירות הוא הסתובב עם מסכה ולא הוריד אותה מהפרצוף שלו. כן, הבחירות הסתיימו, פתאום הוא מדבר בלי מסכה, אבל זה דבר שולי, בואי נתקדם הלאה. אם תשימי לב למה שהוא מדבר ומה שהוא אומר, את צריכה לקרוא בין השורות. הוא אומר שמה בנאום שלו, כן?
כל צריך להיספר. איזה כל? זאת אומרת, אם הם מקבלים קולות עכשיו, האם צריכים לספור אותם? זה בדיוק מה שדונלד טראמפ אומר. אנחנו נספור את הקולות שהגיעו בזמן, ולא קולות שאתם מנסים אחר כך לעשות כל מיני תחבולות וקומבינות בשביל לגנוב את הבחירות כאן. אנחנו לא ניתן לאף אחד לגנוב את הבחירות. כן. ובפייט הזה, בפייט הזה, תחשבו אתם, הצופים בבית, יש לכם את ג'ו ביידן בצד אחד, ויש לכם את דונלד טראמפ בצד שני, כן? מי אתם חושבים יילחם יותר חזק, יותר, עם יותר עוצמה, בשביל להביא את האמת לאור? כמובן שזה לא דונלד טראמפ, לא ג'ו ביידן. במלחמה כן. הזאת, הנשיא שלנו ינצח. אנחנו כאן בכל מקרה ממשיכים לעקוב בדריכות. ג'ו זבולוני, ממיאמי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ערב טוב לכולם. תודה. לעניין הבא, חודש נובמבר ידוע כחודש הקניות ברשת, החודש שמתחיל עם יום הרווקים הסיני וממשיך לאתרים בארצות הברית ובשאר המדינות במסגרת הבלק פריידיי ב-27 בחודש, סייבר מנדיי ב-30 בחודש, ומצטרף אלינו עכשיו אור אליאז, כתב טכנולוגיה, שלום ערב טוב. שלום ניתן. אז זה חודש החגיגות ברשת, ומעניין איך באמת יחגגו אותו עכשיו בצל הקורונה, האם אנשים קונים יותר כי החנויות סגורות, קונים פחות כי אין כסף, הערכה של תראי, אנחנו רואים את זה כבר בחודשים האחרונים. כל הקניות שהיו בחנויות, במקומות בחוץ, במקומות הפיזיים, הכל עובר לאונליין. אנחנו רואים את זה בכל דבר אפשרי, ממזון ולקניות של הדברים הקטנים בבית ועד לדברים גדולים. הכל היום באינטרנט, והחגיגה הזו, החודש הזה, כמה שהוא היה משמעותי לפני שנתיים ושלוש, הוא הולך להיות משמעותי פי כמה וכמה, לא רק בישראל, בכל העולם, עם כל שנה יום הרווקים הסיני שנחגג, מה שנקרא, עוד שבוע. שובר סיים, אז הפעם לדעתי הוא הולך לשבור את כל התקרות ואת כל הסיים, והולך להיות באמת יום משוגע, עם המון המון הנחות והמון דברים ששווה להתכונן לעברם. כי בעצם אנשים נמצאים יותר זמן בבית, פחות קונים בחוץ, במדינות רבות בעולם החנויות סגורות, אנשים קונים אונליין יותר, אבל יש נתונים באמת על ההבדלים בצריכה מהשנה לשנה שעברה, אם בתקופת הקורונה אנשים קונים יותר ברשת, אולי פחות, כי הרבה אנשים לא עובדים. אז זהו, תראי, שוב, גם אם אנשים לא עובדים, הם צריכים לחיות ממשהו, הם צריכים להתקיים, והרבה מאוד אנשים לא רק שהחנויות סגורות, אלא גם יש הרבה שמפחדים לצאת אליהם, יש הרבה אוכלוסיות בסיכון שמעדיפות לא ללכת לחנויות, ולאט לאט ככה גם את הקשישים וגם זה לומדים לאט לאט, סבתא שלי אפילו גם התחילה ככה ללמוד ולנסות להבין איך כל הדבר הזה עובד, וזה באמת דבר שקורה. גם הרבה מאוד אנשים שחולים מכל מיני מחלות מעדיפים באמת לעשות את זה באונליין, וגם אנחנו בנוחות שלנו הרבה יותר כיף לשבת מול המחשב בכיף על הספה בערב, לקנות משהו, להזמין. רוב הזמן זה מגיע. כן, בהתחלה היה איזשהו חשש לקנות מחול, שזה משהו שכן היה, מכיוון שבמשך הסגר הראשון, מרץ אפריל, הייתה איזושהי עצירה של המשלוחים, פתאום דברים לא הגיעו. כן. הזמנו דברים מהאליקספרס לדוגמה, ופתאום לא הגיע, אז נכון. כן, יש הרבה קנייה בישראל, בתוך המדינות, אבל הדברים האלה כן קורים, אנחנו רואים בהחלט הרבה מאוד קניות ברשת, וזה גם מגמה שהיא הייתה תמיד, אבל הקורונה, כמו הרבה מאוד דברים, כן. נותנת לטכנולוגיה עוד פוש ועוד דחיפה, וככה מקדמת אותנו קדימה בטכנולוגיה. אז באמת מי שצופה בנו עכשיו ופחות מבין בשגעת המבצעים הזאת של חודש נובמבר, למה הוא צריך לשים לב, או לאיזה ימים הוא צריך לשים לב? אז ככה, קודם כל היום הראשון, והנחמה מביניהם הוא יום הרווקים הסיני. ה-11 בדיוק, כן. בעוד שבוע מהיום. זה היום שבו אפשר למצוא את כל השטויות הקטנות לטלפון, כל הדברים שבאמת מסין, בבגדים מסוימים, כל מיני מוצרי טכנולוגיה שהם סינים, האתרים הסינים בעיקר עושים מבצעים באמת מאוד מאוד גדולים, אפשר לשים לב לזה. ב-27 זה ה-Black Friday, זה היום האמריקאי יותר, זאת אומרת, אם אנחנו מחפשים דברים, מכשירי חשמל קצת יותר רציניים, קונסולות משחק ומחשבים וכאלה, אז עדיף באמת לשים לב לדבר הזה. ומיד אחרי ה-Cyber Monday, 30 בחודש, יום שני שאחרי, גם שם יש מבצעים כאלה, אבל לאורך כל חודש נובמבר יש המון מבצעים בכל האתרים בחול, גם בארץ משתתפים ועושים איזשהו יום כזה, שופינג אייל קוראים לו, שגם הוא משמש ככה כדי לחזק את העסקים הישראלים. רק מתי הורידו לנו את המע"מ המעצבן הזה של המשלוחים, המגבלה הזו של המשלוחים? תראי, עוד ההפך, אני אפילו רואה שיש עכשיו זעקה של בעלי עסקים ישראלים להוריד את הפטור ממע"מ, להוריד את ה-$75 דולר המסכנים שגם ככה יש לנו, שזה דבר שאני באמת לא מבין, הם כל הזמן מנסים להוריד את הדבר הזה, כי זה באמת הדבר היחידי שנותן ככה לאזרחי ישראל איזה עזרה ביוקר המחיה הנוראי הזה שאנחנו מתמודדים איתו. אנשים קונים מאמזון אפילו משחות שיניים ומברשות, כי פה בארץ הכל כל כך יקר, אז את הדבר הזה רוצים להוריד. עכשיו מצאו את סיבת הקורונה כדי לעשות את זה, במקום לתת איזשהם מקלות לעסקים, הם מחפשים לפגוע באזרחים כדי לעשות את הדבר הזה. זה משהו שאני פשוט לא מבין. אם יש משהו שהוא חשוב, זה הפטור הזה, והוא חייב להיות, הוא פשוט חייב להיות. לחלוטין. אור אליאז, כתב טכנולוגיה, תודה רבה לך.
אליך. תודה. נצלו את המבצעים. גם. לפני סיום, אחרי היום הסוער והקר היום, בואו נתעדכן בתחזית מזג האוויר. צחי וקסמן, חזאי מטאורטק, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ראינו יום סוער ברחבי הארץ עם כמויות גדולות מאוד של משקעים. נכון, זה בהחלט יום משמעותי. כמויות הגשם היו בהחלט מרשימות. הם נעו בין 20 ל-50 מילימטר באזורים מסוימים. למשל, באשדוד ירדו 55 מילימטרים, וזו הסיבה להצפות הרבות שנראו שם. גם באזור יבנה, 45 מילימטרים, גם באזור השרון ובגליל ובגולן. למעשה, רוב שטחי הארץ בצפון ובמרכז נשטפו, למעט אזור ירושלים ודרומה, כאשר בשעות הקרובות הגשמים יתרבו גם באזורים הדרומיים יותר של הארץ, כלומר מירושלים ודרומה. קו הגשם יגיע גם לבאר שבע, ערד, ייתכן ויהיו שיטפונות באזור נחלי מדבר יהודה וסביבות ים המלח. מחר נקום לבוקר קריר, סגרירי ורטוב, מהצפון ועד לנגב. הגשמים יוסיפו ללוות אותנו מחר, אך בעוצמה פחותה מזו שהייתה היום. לא מן הנמנע שנמשיך לראות מראות של הצפות כתוצאה מהגשמים שירדו ברציפות הלילה ומחר בבוקר. כן, ולמי שגר בירושלים ומחכה כבר לשלג, יש איזה צפי לזה מתישהו? לא, שלג, רק התחלנו, רק תחילת נובמבר. אני מניח שאם יהיה שלג, אז אפשר לצפות לו החל מסוף חודש דצמבר למעשה, לתוך ינואר ופברואר, אבל זה עדיין רחוק, אין שום צפי לכך. נתעזר בסבלנות. צחי וקסמן, חזאי מטאורטק, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. כן, אנחנו ננסה להישאר יבשים. אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו עודד מנשה. ובשבע, שמעון ריקלין, המשך צפייה מענה, ולהתראות.